אז אני רשת היחידה הממשלתית לחופש המידע. זו יחידה ממשלתית שהוקמה לפני כ-3 שנים. לא, ממש, 3 שנים אנחנו חוגגים לפני יומיים. היחידה הוקמה במשרד המשפטים מתוך הבנה שיישומו של חוק חופש המידע צריך איזו דחיפה. אנחנו מתעסקים בהגברת היישום של חוק חופש המידע באופן פרטני ושל שקיפות שלטונית בכלל. יש לנו פעילות מרובה מהדרכות וניסיון להטמיע את ההבנה עד כמה השקיפות חשובה וכדומה, ועד באמת טיפול בתלונות פרטניות וניסיון לפתוח מאגרי מידע. כלומר, יש קשת מאוד מאוד רחבה. עובדים הרבה עם הסדנה ליד הציבורים, נסים לפתור או לפתוח חסמים. אני אגיד כן שמה שעולה מדוח חופש המידע שלנו, שאנחנו מגישים אחת לשנה, שהעילה המרכזית שבגללה לא ניתן מענה לבקשות חופש המידע, או בגלל שלא ניתן לאתר את המידע. עכשיו, לפעמים אלה דברים, אלה מידע שלא היה צריך להיות ברשות או לא קיים וכולי, אבל לא פעם זה מידע שהיה ברשות, או שהיה צריך להיות ברשות, והוא בין אם הוא נעלם, בין אם הוא מחזק בידיים אחרות, בין כלומר, אנחנו שומעים כל מיני תשובות שלפעמים נשמעות נורא מביכות, אבל לפעמים באמת מעידים על רמת הניהול הידע בממשלה. וזה משהו שלכאורה אנחנו לא מתעסקים איתו בחופש מידע, כי חופש מידע מתייחס רק למידע שקיים, גם פתיחת מאגרים. אנחנו לא פותחים מידע שלא קיים. אבל אין ספק שמלכתחיל הניהול הידע בממשלה או ברמה לא מספקת, אז קשה לנו גם לבנות את השלב הבא של פתיחת המאגרים, כי מידע מוחזק בקלסרים במקרה הטוב, או מידע היה ונעלם, או מידע לא מקוטלג, או עובד שעזב מחק את כל המידע שהיה אצלו, אז אנחנו מתקשים גם להגיע לשלב של פתיחת מאגרים. לפעמים זה פיגור טכנולוגי, לפעמים זה עניין של מודעות, ולפעמים זה עניין של משאבים וכסף, משאבים. אני לא חלילה אומרת שלממשלה אין משאבים, כן? ברור שלממשלה יש משאבים, אבל השאלה היא מבחינת הפניות של המשאבים, או הסדרי העדיפויות. ואני חושבת שרק עכשיו מתחילה ההבנה לחלחל, אני ממש רואה את השינוי, אני מלווה בסך הכל תחום חופש המידע מאז 2002, בתפקידים כאלה או אחרים, ואני רואה את השינוי. כלומר, אם בעבר היינו מגיעים ולא היו מבינים מה זה שקיפות, על החשיבות, היום אנחנו נמצאים במקום שכולם מבינים מה זה שקיפות, שוב, זה יהיה בדרגות שונות, יהיה תפיסות אחרות, אחד יחשוב ששקיפות זה PDFים, שני, אבל אין את הוויכוח על זה שנדרשת רמה מסוימת של שקיפות. אבל השאלה היא באמת איך ומה ועד כמה הרשות היא היוזמת ועד כמה היא נגררת. אנחנו מאוד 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 מנסים ביחידה לגרום לרשויות בעצם להיות המובילות ולא הנגררות. כמו שאמרתי, לפי חוק חופש המידע זה לא משנה מה רמת העניין, אם מישהו ביקש הוא יקבל, אלא אם. אבל דווקא לפעמים בחופש המידע זה עובד הפוך. כי מידע שהוא לכאורה משעמם, או לכאורה אין בו שום מידע שיכול להקשות על הרשות, אז כמעט, אז אין את המניעה, זה לא המניעה המשפטית, זה המניעה ככה הפרסונלית של אנשים מלהנגיש את המידע. כי שוב, בעולמות התוכן של חופש המידע אני מדברת. יש מידע שהוא מידע לצורך העניין סטרילי, לדוגמה הנתונים של מטאורולוגים. שוב, לא נכנס לזה שגם זה היה תהליך, אבל הנתונים של משרד התחבורה. לכאורה, באמת היינו אומרים, אין שום בעיה להנגיש אותם, כי הוא לא מעיד על שום דבר של הרשות, והוא רק באמת מפתח. נתונים שקשורים, אני אקח ועדה שאני השתתפתי בה, וחושפת את מה שאמרתי. לכאורה, תגידי, זה הרבה יותר מעניין. מצד שני, יש איזושהי התנהלות פסיכולוגית, שוב, היא לא משפטית, שמקשה עליי לחשוף, כי זה דברים שאני אמרתי. יהיה לי הרבה יותר קל להעביר נגיד את נתוני הסקר שביצעתי, או את הדברים הללו. לכן לפעמים באמת אנחנו, שוב אני אומרת, מבחינה משפטית לא זה ולא זה צריכה להיות בעיה. אבל דווקא אנחנו מגלים שלפעמים מאגרים מאוד גדולים ונתונים גדולים, קל יותר להגיש אותם כי הם כאילו לא נוגעים לאף אחד. כן עולה ככה בין השורות שלפעמים יש תחושה, את שיטה אנחנו צריכים, אותה אנחנו צריכים ככה לעבוד מול הרשויות ומול עובדי המדינה, זה של התחושה שהמידע הוא שלי. עסקתי הרבה שנים בהגנת הפרטיות, ואני אומרת, התפיסה הזאת של זה המידע שלי ואני לא חושפת שום דבר,
הוא מאוד הגיוני כשאנחנו מתעסקים באנשים פרטיים, כלומר, למה שתשאלו אותי איפה אני גרה וכמה ילדים יש לי, זה שלי, אני רוצה, אני אספר. לא רוצה, לא אספר, אבל כעובד ציבור, אני צריכה לעבוד על עצמי להחליף את הדיסקט. ולבוא ולהגיד, אוקיי, יש כאן טבלה מדהימה, עשיתי מחקר מדהים, עבדתי עליו שעות. אני באמת, אני רוצה להנות מפירות המאמץ שלי, ואז בא מישהו, הסדנה ליד ציבורי ואומרת לי, תעבירו לי את כל המידע, ואני ככה אומרת, סליחה, מה זאת אומרת, הם שם יושבים רגל על רגל, או לא עשו כל מאמץ, מה פתאום הם יקחו ויקחו לי את הקרדיט, ויעשו כל מיני חיתוכים, אני יודעת מה הם יציעו, אז על הפסיכולוגיה הזאת של עובדי המדינה, אנחנו צריכים לעבוד, וכמו שאמרתי, היא לא טריוויאלית, כי אישית היא מובנת לנו, אבל כשאתה עובד ציבור, אתה צריך לזכור שכל מה שעשית, הוא לא שלך. הוא של הציבור, ולכן השאלה היא רק אם יש מניעה של פרטיות, או של ביטחון, או אחר, אם לא, אתה צריך למסור את המידע, אבל אם דיברנו על חסמים, אז זה עוד חסם קטן שאנחנו מתמודדים איתו. אחד זה כמו שאמרתי, כל נושא של הפצת מידע הזום, זה משהו שאנחנו רוצים להשקיע בו הרבה יותר משאבים, ודווקא לא משרד משרד. היום אנחנו עושים משרד משרד, או אפילו לא משרד משרד, אנחנו עושים פעילות פעילות, או מידע מידע. אבל הרעיון הוא באמת לבנות בשאיפה, באמת בשבועות, בחודשים הקרובים, לבנות תוכנית עבודה. שכל משרד יצטרך לפעול על פי. עכשיו שוב, זה מתקשר ליעד הבא שלנו, שהוא גם מונח לפתחנו, זה באמת לייצר את הממונים על העמדת מידע לציבור, ואני אחזר, לא הממונים על חופש המידע, הממונים על העמדת מידע לציבור, שיוכלו לקחת את הכלי הזה, ובאמת לעשות עבודה שהיא עבודה יזומה. לא עבודה מתגוננת, לא עבודה מגיבה, אלא עבודה שבאמת בודקת מה יש לי, מה אני יכול להנגיש, ששוב, יילקח בחשבון גם חשיבות המאגר, או חשיבות המידע, גם את הצורה שבה הוא נמצא, ועד כמה קל להנגיש את זה, אבל באמת, לייצר צורת עבודה, זה האתגר הראשון, ומצד שני, לייצר את האחראי, ולתת לו את הכלים שהוא יוכל באמת לבצע את המשימה הזאת. אז זה שתי משימות מרכזיות. המשימה הנוספת היא באמת שאנחנו שוקדים עליה שוב עם הצוות המשנה, זה באמת תיקוני חקיקה. חוק חופש המידע נחקק לפני 17 שנה, יש חוקים עתיקים ממנו, אבל בעידן טכנולוגי אנחנו מדברים באמת על פער של דורות. אנחנו לפני 17 שנה לא היה סמארטפונים, לא היה את כל היכולות. ההנחה היא שהיום רוצים לקבל מידע עכשיו מיד ולא תוך 30 יום במקרה הטוב. ולכן אם אני לוקחת את הפרויקט השלישי בחשיבותו אצלנו, זה באמת תיקוני חקיקה. לבוא ולדבר, לרענן מהו מידע יזום. היום החלק של מידע יזום הוא מאוד קטן. הוא מדבר על הנחיות מנהליות, הוא מדבר על מידע לאיכות לסביבה ועל דוח שנתי, שגם התחולה שלו צריך לשנות אותה. ואנחנו רוצים, בין היתר, זה לא הדבר היחיד שאנחנו מדברים על תיקוני חקיקה, לבוא ולהגיד, אוקיי, מה החוק צריך להגדיר מראש שצריך להיות? אגב, זה מתקשר, ואפרופו שיתוף הפעולה בינינו לממשל הזמין, מה צריך להיות באתר ממשלתי? זה לא רק שאלה של טכנולוגיה, זה שאלה גם של מהות. איזה דברים אנחנו, כל רשות חייבת שיהיה נגיש לציבור, בלי שהוא ביקש שום דבר, בלי שהוא שאל. אני באמת מאוד גאה באתר המרכזי שלנו. הוא לכאורה נורא פשוט, הוא לכאורה משהו שהיה צריך לקום מלכתחילה, אבל א', כמו שאמרתי, אין כמו תעוד בעולם. אין אתר כזה ממשלתי, יש אתרים חוץ ממשלתיים שמאפשר להגיש בקשת חופש המידע בכזו קלות לכל כך הרבה רשויות. אז זו הצלחה מאוד משמעותית, אנחנו גם היינו מעורבים בנושא של הפחתת האגרות, שהקל באופן משמעותי על הגשת בקשות חופש מידע, ויצר איזושהי זרימה מחודשת, לעתים כועסים עלינו, כועסים עלינו הרבה, אפילו על השינוי הזה, אבל בעיניי הוא שינוי מבורך וחשוב. והדבר הנוסף, שהוא לא אחד, זה מה שדיברתי על הצדים, זה באמת על לייצר את השפה, ואת התמאה, ואת הכלים, ואת המודעות. אנחנו מתעסקים המון המון בהדרכות בתוך הרשויות. רק עכשיו סיימנו את שבוע חופש המידע, יצרנו הדרכה שהממונים, גם כדי להעצים אותם, וגם כי הם הגורמים הרלוונטי ברשות, הועברו עשרות הדרכות ברשויות ציבוריות, שבהם הממונה בא והסביר, בין אם זה להנהלה, ובין אם זה לכלל העובדים, אנחנו יכולים, וממונים לקחו את זה למקומות מדהימים, משרד החוץ, הממונה שם על חופש המידע, הממונה על עמדת מידע לציבור, יצר מצגת יהודית לכל השגרירים בחול, העביר את זה לכל, כי הם לא יכלו לבוא להרצאה שלו במשרד,
אז הוא שלח את זה באמת לכל עובדי, גם השגרירויות בחול, וקיבל באמת פידבקים מיוחדים, הממונה ברשות האוכלוסין, מתחילה עכשיו לעשות סבב של הדרכות בכל רשות ורשות. אז באמת הצורך הזה והעובדה שהיום חופש המידע מדובר, ושוב, אני אומרת, זה לא קשור רק אלינו, זה קשור גם לעבודה של התנועה לחופש המידע ושל הסדנה לידע ציבורי, והתעניינות של העיתונות, אבל בפירוש, לבוא ולגשר ולתווך ולקחת את הכותרת הזאת בעיתון, או את הדרישה הזאת של הסדנה לידע ציבורי, ולבוא ולתרגם מה זה אומר לגביי, ואיך אני מתמודד עם זה, ומה אני צריך לעשות כדי לעשות את הדברים באופן מיטבי, זה משהו שאנחנו משקיעים בו לא מעט משאבים. אז אני חייבת להגיד שהסדנה בעיניי היא מקור השראה. היא א', מקור השראה לגבי האופן ההתנהלות שלה. של באמת, של שיח, יצא לי יותר מפעם אחת להיות בחשם ביר, אני אגיע גם להקטון ביום שישי לכמה שעות, ויש שם משהו מרתק, באמת א', באמת ברצון הטוב ובאנרגיות ו... שאני יצא לי להגיד כבר לכמה וכמה פקידים, לכו לשם, רק תראו מה קורה. אז א', מבחינת רוח ההתלהבות, תמשיכו, אל תשברו, שלא נשבור אתכם. והדבר שני בפירוש, עולות שאלות מאתגרות, שמחייבות אותנו חשיבה, ולא תמיד נראה את הדברים עין בעין, ודברים שרואים משם לא רואים מכאן, אבל אנחנו בפירוש, בפירוש, השיח הזה הוא הכרחי. לא פעם פונים אלינו מתנדבי הסדנה, שבי קורזן, מנכלית הסדנה, בכל מיני בעיות שצצות, ובפירוש זה משהו שמצריך אותנו להתערב, נתתי דוגמה באמת עם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, עם משרד הפנים, לפעמים זה רק ברמה של תיווך, לפעמים זה דברים שהם מעבר לזה, אבל זה באמת גורם גם לנו, אנחנו לא מגישים בקשות חופש מידע, אנחנו לא חווים את התהליך שאתם חווים, ומאוד מאוד חשוב לנו לשמוע את זה ולראות את הדברים גם מנקודת המבט שלכם. יכול להיות שלא נסכים איתכם, יכול להיות שנראה את זה אחרת, אבל נורא חשוב לנו לשמוע את הדברים. וכמעט בכל מקום שבו יש, אנחנו לא כמעט, בכל מקום שבו אנחנו מעורבים בפרויקט של פתיחת מאגרים, אחד השאלות זה שאנחנו שואלים, אוקיי, עם מי דיברתם כשאפיינתם את התוכנית, למי הצגתם אותה מחוץ לממשלה, שיתנו לכם תפיל, וכמובן סדנה לציבורי, אחד השמות שעולים מעליך התחילה, כי באמת איזשהו צרכן ידע ככה אולטימטיבי. תמיד יש את העמותות הספציפיות שמתמחות, אבל באמת בתור איזה מישהו שרואה ובאמת מאתגר את הרשויות הציבוריות. אז באמת מאחל לכם רק שתמשיכו, תמשיכו להצבן אותנו, תמשיכו לעמוד על שלכם. וכמו שאמרתי, אני מקווה שאנחנו לא נשבור אתכם, ושאתם לא תשברו גם אותנו, ואני באמת, זה שיתוף פעולה מבורך, ושבאמת אי אפשר בלעדיו.